תודה רבה לשופט רובינשטיין. בטרם נזמין את השופט הנדל, סיפור קצרצר על השופט טירקל. אני לא יודע אם השופט טירקל זוכר שהוא סיפר לי אותו לפני כמה שנים באיזה סמינר בשבת, סמינר במשפט עברי. הציבוריות הישראלית נחשפה לשופט טירקל כמדומני בעקבות ועדות טירקל, כן, זו על המרמרה ובעיקר על המינויים הציבוריים בשנים האחרונות. אבל השופט טירקל כבר בגיל 45 בשנת 1980 קיבל מינוי בפועל בבית המשפט העליון. אחרי שנה הוא נקרא לדגל קצת לבאר שבע, ואז הוא חזר לבית המשפט העליון וסיים את כהונתו שם ב-2005. כך שכשאנחנו התחלנו ללמוד משפטים בשנת 90, כבר היו הלכות כמו ססי נגד קיקאון בעושק. וסיפר לי השופט טירקל שהוא יושב בכנס ומדברים, ואז פתאום אחד הדוברים אומר, השופט טירקל יושב שם, וכך אמר בשעתו השופט טירקל זיכרונו לברכה. הוא פשוט לא יכול היה לדמיין שאחרי 25 שנה השופט הזה עוד חי. אז לאורך ימים טובים ושנים טובות השופט טירקל. השופט הנדל, בבקשה. ברכות ללשכה על המפעל היפה. אני חושב שהשילוב בין הפרופסור, איש האקדמיה והשופט, זה דבר מאוד מאוד יפה. יצא לי להכיר את פרופסור קירשנבאום, היה איש מרתק, איש של ניגודים, של פתיחות ושל שמרנות, של חכמה, של מעשיות, וזה ודאי מינוי מאוד מאוד ראוי. באשר לשופט טירקל, אני אומר רק ארבע נקודות. הנקודה הראשונה זה סיפור שעליתי ארצה, הייתי חדש וקיבלתי אפשרות להיות בפרקליטות, ורציתי להבין איך בית משפט בארץ נראה. אז נכנסתי לבית משפט המחוזי, ואני אוהב ספרים, אז רציתי לראות את הספרייה, ושאלתי איפה הספרייה. הספרייה אז זה לא כמו השופט אילון, שזה משהו מאוד מרשים, היה איזה חדר קטן, לא ידעו מה אני רוצה בכלל, איזה ספר אתה רוצה לראות. אמרתי תלמוד, אנציקלופדיה, כיוונו אותי לאיזה מקום. נכנסתי וישב שם אדם, באמת היה ספרייה מרשימה מאחריו, ושאלתי כמה שאלות, ואז קמתי לצאת, אמרתי לו, מאיפה אתה, מה אתה עושה, ודיבר איתי איזה 40 דקות, ואז יצאתי ואמרתי, הספרן באמת אדם מאוד מאוד משכיל. אמר, איזה ספרן? זה הנשיא של בית משפט מחוזי. אני אומר את זה כי אי אפשר לדבר על השופט טירקל גם במשפט העברי, גם איך שהוא הפנים את הערכים, בלי להזכיר, הוא היה נשיא בתקופה שהייתי בבית משפט המחוזי. ראיתי הרבה מהמקרים שהיה רגיש באופן מאוד מאוד מיוחד לאנשים לגבי כל מיני בעיות ועניינים, וזה דבר מאוד מאוד ידוע, ואני חושב שהוא שילם מחיר אישי על איך שהוא הפנים את האמפתיה והבעיות של האחרים, וזה דבר מאוד מאוד יפה כאשר זה בנוי על ערכים של המשפט העברי. הדבר השני, וזה אולי עיקר, זה הפסיקות שלו. כאשר מדברים על השופטים של בית משפט עליון שפרשו, השופט אילון, השופט טל, השופט זילברג, וגם עכשיו השופט טירקל, נראה שלכל אחד יש מאפיין מיוחד. ואני חושב מה שהיה מאוד מרשים בפסיקות של השופט טירקל במשפט העברי, הוא התייחס לזה לסוג של מדע. היה מאוד מאוד חשוב היושר האינטלקטואלי. הוא כתב על הרבה נושאים, הוא כתב על אימוץ, על הוצאה לפועל, על נושאים רבים, והיה מאוד מאוד חשוב לדייק. הוא לא עשה, לפעמים עושים קצת במשפט עברי, הרמוניה מלאכותית בין המשפט העברי והמשפט הכללי, זה לא היה דרכו. הוא היה למשל מדבר על התיישנות, הוא אמר שבמשפט עברי אין התיישנות, אבל יש רגישות לשיהוי, הוא דיבר על לימוד שאין בדיוק העניין הזה במשפט עברי, גם הרבה פעמים במשפט עברי הוא מאוד דייק לגבי כופין עליו מידת סתום, למה זה כן מדויק ולא מדויק, ובאיזה מובן זה מובן נכון. ואם עוברים על הפסיקות שלו, רואים שיש הרבה הרבה רגישות במובן הזה לפוסקים, לרמב״ם שהוא מאוד מאוד חיבב, לשולחן אורך, למאמרים, לציטוטים של שופטים שבאו לפניו, והיקף הנושאים.
והדיוק בנושאים. הוא עסק הרבה במשפט אזרחי, ושם אם אתה טועה, זה מאוד מאוד בולט, וברוך השם הוא לא טועה, אבל בכל מיני נושאים, במשפט הציבורי, במשפט הפלילי, עשיר ומרשים מאוד. הנקודה השלישית שאני רוצה לומר, זה בדרך סיפור, זה אגדה סיני עתיק, שיש זוג, שניהם בשנות ה-30, ומאוד מאוהבים, ופתאום יש ריב גדול, והאישה אומרת לבעל, תשמע, אני יודע שכל יום אתה הולך לאיזה מקום, חצי שעה, אתה בדקתי, ואני רואה ששם אתה מבלה זמן עם אישה מאוד מאוד יפה. ואז הוא אומר, כן, אני הולך, אבל זה לא אישה יפה, אני פשוט רוצה להיות עם האבא שלי. ומה שמתברר מהסיפור, שבאותו זמן הגיעה המראה הראשונה לסין, ולא ידעו מה זה, אז כמובן האיש, הוא הסתכל, ועכשיו הוא יותר מבוגר, הוא נזכר באביו שלא היה בחיים, לכן הוא ראה את אביו, והאישה, היא הסתכלה וראתה אישה יפה, אז היא חשבה שעל זה הבעל מסתכל כאשר הוא מסתכל במראה. ואז לא ידעו מה לעשות, היה סכסוך מאוד גדול, ואמרו, אנחנו נלך לשופט. והשופט אמר, טוב, אני רוצה לראות את הדבר הזה, תן לי את זה שבוע, ואחר כך אתן את הפסיקה שלי. אחרי שבוע, הוא קיבל את נתן את הפסק, ואמר, אתם שניכם טועים, זה לא אישה יפה, זה לא האבא של האיש, אלא זה אדם מאוד מאוד חכם, שופט, ואני רוצה לקבל את ההשראה ממנו. עכשיו, מה שיפה בסיפור זה שכמובן הבעל לא הבין שהוא מסתכל על עצמו, האישה לא הבינה שהאישה היפה זה היא, והשופט לא הבין שבסיפור שהוא אותו איש חכם, הוא אותו אדם שנותן השראה לעצמו. מי שמכיר את השופט טרקל יודע כמה הוא ענה במובן האמיתי, כמה הוא לא מבין את התרומה שלו, כמה יש בו חכמה, כמה הוא מסר מחכמתו לדורות של שופטים, הן במשפט עברי והן בדברים אחרים, תמיד היה לו זמן לדבר, אני מקווה שמרים טרקל סולחת לי על כל השיחות עם יעקב אחרי בית כנסת, ואם היה לוקח 40 דקות, 50 דקות, והיינו מאחרים שנינו וכולי, זה דבר שמאוד ייחודי אצלו, ואני חושב שכולנו יכולים לדבר על הדבר הזה. הנקודה הרביעית והאחרונה שאני אומר, שמה שמאפיין את השופט טרקל, הוא כתב על זה, אבל שוב, יש לי תחושה, הוא לא הבין שכאשר הוא כתב על הערכים האלה, וכולם קשורים למשפט עברי, כמה הוא הפנים אותם, לא רק בכתיבה, אלא בגישה שלו והדברים. הוא לא רק אדם חכם, הוא בעל חכמה, לא רק שיש לו לב, יש לו לב שומע, לא רק יש לו חוש צדק, אלא צדק אנושי, לא רק נשמה, אלא נשמה יתרה. ובסיום, אני רוצה לברך את השופט טרקל, שעכשיו הוא כל כך עסוק, אפשר, אם לא הייתי מכירים, היינו חושבים שהשם טרקל זה כל השופטים שבכל הוועדות, והשופט טרקל שמאוד אוהב את השפה העברית, אז כבר שמעתי שמישהו אמר, אני כבר טורקלתי, זאת אומרת, דבר בשם פועל, ואנחנו באמת מרוויחים שהוא עסוק ותורם כל כך הרבה למדינה. אנחנו מאחלים לך מכל לב שזה פרס ראוי, אבל אתה רק תמשיך ותתרום, וכולנו נזכה לכך. זה כבוד לי גדול מאוד להיות חלק מהערב הזה. בהצלחה.